עניין הלוביסטים. כן. לפני 15 שנים, אפילו 10 שנים, לא ידענו מה זה לוביסטים, רק מי שבא אל הביקור בארצות הברית בסנאט, אמרו לו, תכיר, יש דבר כזה שקוראים אני לו רוצה לוביסטים. לתקן אותך, סליחה. היו, אבל אני רוצה לתקן או אותך. שהיו, אבל הם עברו מתחת לפני השטח ולא אני רוצה ידענו. לתקן אותך ולהגיד 5 שנים. לא, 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 לא. אני רוצה להגיד לכם ככה. גם לפני 30 שנה היו לוביסטים בכנסת, רק קראו להם עורכי דין. זאת אומרת, הרבה חברות והרבה גופים היו מגייסים, היו סוחרים עורכי דין, כדי שיבואו לכנסת לייצג אותם בפני הח"כים, ועד היום עורכי דין באים, רגע, לא, זה לא תפקידם של עורכי דין. סליחה, תפקידם של עורכי דין זה לייצג את הלקוחות שלהם בבית המשפט או בעסקים. סליחה, אבל סליחה. אז הם תפקדו בתור לוביסטים. אוקיי, אם יש משהו שאני יכול להלין עליו, זה שעושים סוג של אפליה בין עורכי דין שמופיעים בכנסת וזה בסדר, לבין לוביסטים שעד שהם יוכלו להופיע בוועדה ולשכנע את הוועדה בשם הלקוחות שלהם, יעבור עוד זמן. פרופסור קורינלדי, מה אתה אומר על כל התופעה הזאת שקוראים לה לוביסטים? לוביסט שיש לו אינטרס, שמקבל שכר, גם אם הוא עורך דין. רגע, הוא אומר שיש... תן לו. תשלים את התשובה, פרופסור. קודם כל אני מדבר על הלוביסטים, אבל גם אם ההשכלה שלהם שמקבלים שכר, הם לא בוחנים את גוף העניין. הם משרתים את האינטרס של הלקוח. אני לא הייתי נותן להם... עורכי דין מקבלים שכר מהלקוח. רגע, רוני. אני אגיד לך מה ההבדל עם עורכי דין. אבל תיקון קל, כי לוביסט שהוא מקצועי, הוא כן מכיר את העניין. רגע, בואו ניתן לפרופסור קורינלדי לא אמרתי להשלים שהוא לא את מכיר את התשובה. העניין, אמרתי שהוא משרת את האינטרס של הלקוח. עכשיו, בדרך כלל עורך דין. איזה מילה מה גסה? עושה לוביסט? איזה מילה גסה? לשרת את האינטרס של הלקוח, ממש מילה גסה. תראה, בכנסת אני חושב שצריך לשרת אינטרס ציבורי. כולם בכנסת משרתים אינטרס ציבורי. כך צריך להיות. אם אדם... אתה בטוח שאנחנו מדברים על אותה כנסת? כל הכללים, אני יודע מה שקורה בכנסת, אבל הציבור לועג לכנסת הזאת. ולכנסות הקודמות. אבל בכל העולם פוליטיקאים מייצגים אינטרסים. אסור לנו שאנחנו ניקח את הדוגמאות הרעות. לא אינטרסים פרטיים. טובות בעולם. יש גם דוגמאות. אני הייתי פרלמנטים שמתחילים מכות מכים אחד בשני. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני מקווה שלזה לא נגיע אצלנו. אולי בגלל הלוביסטים כן. לא, אני רוצה רגע, דבורה, שנייה. אבל עורכי דין. לא, אבל יש לי פה שאלה. אני רוצה לשאול אותך שאלה נקודתית ותגיד לי על זה משהו, אוקיי? למשל, מפוני גוש קטיף, אוקיי? שהם, לפי דעתי לפחות, אנשים שהמדינה גמרה עליהם, אוקיי? האם לא נכון יהיה שאנשים ייצגו אותם בפני חברי הכנסת כדי שהכנסת תעשה פעולה לשפר את מצבם? רגע, תרשה לי לשפר את השאלה. מה לצורך העניין, אליבא רוני, אין הבדל אם את האינטרס של קבוצה גדולה באוכלוסייה, כמו מפוני גוש קטיף, מייצג עורך דין, או מייצג לוביסט, בא רוני, אומר זה אותו הדבר, גם אתם עורכי הדין. לא, זה לא אותו דבר, אני חושב שהלוביסטים יודעים את העבודה יותר טוב. סליחה, הם משיגים את גבול המקצוע של עורכי הדין לדעתי. פה זה כואב לך. ההבדל בין לוביסטים לעורכי דין הוא פשוט. עורך דין אומר לך מראש, אני מייצג צד פלוני. לא, אבל גם הלוביסטים אבל גם הלוביסטים לא, הלוביסטים משחקים את המשחק. זה לא נכון. הם משחקים את המשחק. סליחה, עם כל הכבוד. הם משחקים את המשחק, הציבור לא יודע בדיוק. לא, היום עם כל החוקים החדשים. סליחה, לוביסט מודיע, אני נזכר. אז אם אולי הדין ישנו אותו. אז אם ככה חייבים, אז החוק שחוקק במושב הקודם של הכנסת היה דבר במקומו. באופן עקרוני. החוק הזה, אני רוצה להגיד לך שאין לי שום בעיה עם החוק הזה, אין לי שום בעיה עם החוק הזה, משום שהוא עושה סוף סוף הבחנה בין אנשי מקצוע שהם בתחום הלובינג, שהמומחיות שלהם היא להכיר את הפרוצדורה בכנסת, ומי שנמצא בכנסת יודע כמה זה מסובך וכמה פרוצדורות יש פה, לבין אנשים שהם סתם מאחרים, כן. בלי הציניות. בוא נתקדם לנושא אחר. אתי,